שלום, שמי קובי, אני מאינטל. אני עובד בקבוצת אינטל בירושלים, והקבוצה שלנו מפתחת IPs שונים לרכיבים של אינטל. והפרויקט הספציפי שאני אדבר עליו זה High Speed IO, שמיועד לצ'יפים שהולכים לסרברים למיניהם. כשאנחנו מדברים על High Speed IO, אנחנו מדברים על קצבים של עשרות ג'יגביט פר סקנד. הדברים שאני אדבר עליהם הם יהיו בעצם מתודולוגיה שהשתמשנו באמצעות כלים שמטלאב וסימולינק לתכנון של המערכת ולווריפיקציה שלה לפני שאנחנו עושים טייפ אאוט. ה-IP שלנו הוא חלק קטן בצ'יפ. בצ'יפ יש בדרך כלל כמה קורים של CPU ועוד כל מיני בלוקים, תלוי בסוג הצ'יפ. וזה מגובה מסביב במערכות תקשורת כמו ה-High Speed IO שלנו, דירמים וכאלה. אז אנחנו חלק קטן מאוד מהצ'יפ. מצד שני, אם אצלנו יש באג, יכול להיות שזה תוקע את כל הצ'יפ. אז המטרה שלנו הייתה לאפשר לנו לעשות טייפ אאוט, כלומר לייצר את הצ'יפ בפעם ראשונה, ולוודא שהוא עובד כמו שצריך. אני רק אומר שאם היה לנו באג שהוא משמעותי, זה אומר שצריך לעשות צ'יפ חדש. צ'יפ חדש, זה אומר שזה תהליך שיכול לקחת לפחות, או סדר גודל של חצי שנה עד שעושים תיקונים ועד שמקבלים אחד אחר למעבדה. ובנוסף, עלות של כל סבב כזה, בטכנולוגיות החדשות, אנחנו מדברים על טכנולוגיה של 14 ננומטר, יכול להיות מיליוני דולרים. רק הסיבוב עצמו. אז לכן היה חשוב שאנחנו נצליח לצאת בסיבוב ולא יהיו אצלנו באגים. על מה אנחנו מדבר קצת על השוק הזה, איפה משתמשים ב-High Speed IOs. אני אתאר קצת את הבעיה הספציפית אצלנו. אני אראה איך נראית מערכת כזאת טיפיקלית. ואני אראה מה אנחנו עשינו בסימולציות. אז בואו נדבר קודם כל על מערכת כזאת. השימוש המרכזי במערכות תקשורת המהירות האלה הם בסרברים בדרך כלל. כאשר אנחנו מדברים על יש כמה סוגים של סרברים, מי שיודע, אנחנו מדברים היום על מה שנקרא מחשוב ענן. מחשוב ענן בנוי מסגמנטים שונים. סגמנט אחד למשל יכול להיות מצב שבו כל אחד במקום להחזיק מחשבים אצלו יכול לזכור מחברות כמו גוגל, אמזון ואחרות, יכול לזכור סרבר או סרברים, תלוי מה שאתם רוצים. ישנו מצב אחר שזה חוות של זיכרון, מה שנקרא סטורג'. אנחנו שומרים את הסטורג' בענן, אם מי שיש לו בבית במקרה רוצה לגבות או לא להעלות תמונות או דברים מהסוג הזה. יש את השרתים שהם דאטה סנטרס, דאטה סנטרס למשל של גוגל, כשעושים חיפוש, הוא נכנס למין חווה כזאת שמכילה כמויות מידע בלתי אפשריות, ענקיות, ובתוך החוות האלה הוא צריך לחפש, וכל העסק הזה צריך להגיב מאוד מהר. כדי שאפשר להגיב מהר, לעשות חיפוש מהר, יש אלגוריתמים מאוד חכמים, אבל גם צריך מעבר בין סרברים שונים מהר. אני מניח למשל שמישהו עושה איזשהו חיפוש, הבקשה שלו הולכת למרכז שמה, ושם זה מתפצל לסרברים שונים. לכן הקצבים שצריכים להיות הם מאוד מאוד גבוהים. מה שאנחנו רוצים בנוסף לזה, זה גם תגובה מהירה. תראו לעצמכם שאם הייתם שואלים שאלה בגוגל ומחכים 3 דקות עד שאתם מקבלים תשובה. זה מאוד לא סביר, במיוחד שאנחנו רגילים היום תוך שניות לקבל תשובה. אנחנו רוצים, כמו שאמרנו, ביצועים, קצבים מאוד מהירים. והדבר האחרון שמבחינתנו מאוד משמעותי, זה מהם סוגי החיבורים. הסוגי החיבורים, אנחנו מדברים בעיקר על 3 סוגים. הסוג השני, הקייבל, זה משהו שאנחנו כולם רגילים, זה הקבל שיש לנו בבית, זה האינטרנט שנכנס. העניין הוא שהאינטרנט שנכנס בבית, הקצבים הם הרבה יותר נמוכים. בדרך כלל תראו על קבלים כאלה ב-1 ג'יגביט לשנייה. אני מניח שבבית אף אחד גם לא צריך ג'יגביט לשנייה. כשמגיעים לחוות, אנחנו מדברים על קצבים יותר גבוהים, ועל קבלים אלה מעבירים 10 ג'יגביט לשנייה. הדבר השני זה בקפלינים. יש לנו איזשהו PCB גדול שתקועים בו הרבה מאוד כרטיסים, ומעבירים אינפורמציה בקצבים האלה מכרטיס לכרטיס. זה הבקפלן, והדבר האחרון זה אופטיקל לינקס. זאת תמונה לאיזשהו דאטה סנטר. אם אני אצליח להראות פה, יש כאן מסדים, ויכול להיות מצב שאני צריך להעביר אינפורמציה ממסד אחד למסד שני. המרחקים יכולים להיות כמה מטרים. בדרך כלל הסטנדרטים מדברים על אופטיקל ועל קבלים במרחקים הקרובים בערך עד 7 מטר.
יש כמובן כאלה למרחקים יותר גדולים, הקצבים מסתם היורדים בקצבים היותר גבוהים. הסוג השני זה בקפלנים. למשל, הכרטיס הזה, למרות שהוא נראה כזה כרטיס קטן ופשוט, אבל יכול להיות פה למשל, כאן יכול להיות סוויץ', ושני אלה זה סוקטים שיכולים לשבת בהם, למשל, כמה CPU'ים, יש לנו פה זיכרון, ואנחנו רוצים להעביר למשל אינפורמציה מקצה אחד לקצה שני, ולהעביר אותה מהר. עכשיו, לכאורה, הכל נראה קרוב, הכל נראה פשוט מאוד. אבל אם אנחנו שמים, לוקחים PC ברגיל שיש לו הנחתות, ואנחנו עוברים דרך קונקטורים, ובקונקטורים יש החזרים, זה מפריע לנו ותכף נראה. הסוג השלישי שדיברנו זה אופטיקה, אלה מודולים שמקבלים מצד אחד סיגנלים שבאים מצ'יפ, ובצד השני הם מתחברים לפייבר אופטיקס, או יש כאלה שמתחברים לקבלים רגילים. אז זה למשל כרטיס שאפשר לתקוע אותו ל-PCIe, ובצד השני יש פה את המודולים, וזה יכול לצאת החוצה. אז אלה בגדול סוגי החיבורים. אם אני רוצה להסתכל על מודל, למשל של Backplane, זה המודל שמעניין אותנו, יש לנו כאן כרטיס אחד עם CPU, הסיגנלים יוצאים מהצ'יפ החוצה, עוברים דרך ויות, הוויות מתחילות לייצר לנו כל מיני החזרים, אני רוצה להזכיר שאנחנו עובדים בעשרה ג'יגביט, קצב או מהירות ההתפשטות של הגל ב-PCB הוא יחסית נמוך לקצבים האלה, כתוצאה מזה יש גל הולך, גל חוזר ונוצרים לנו הפרות שתכף אני אראה אותם. מכאן הסיגנל יורד למטה, עובר איזשהו קונקטור, הקונקטור הזה שובר את ההתנגדות האופיינית, אם מתכננים PCB נניח ל-50 או ל-70, פתאום נכנס לנו קונקטור שההתנגדות שלו היא לא, העקבת שלו היא לא 50, אולי 55 או אולי 80 או כל מספר אחר, כתוצאה מזה יש לנו עוד פעם מחזירים, ממשיכים דרך הבקפליין, עוברים עוד הפעם ויות, עוד קונקטור ובסוף מגיעים לצד השני. כל המעברים האלה בדרך הם מעברים לא חלקים והם מכילים שתי בעיות. האחד, הם מכילים הנחתה ואנחנו יכולים לראות כאן דגימות של ערוץ, אתם רואים שבתדר נמוך ההנחתה שלי זניחה וככל שהתדר עולה ההנחתה הולכת ויורדת. אם אני מסתכל, נניח לעבור 10 ג'יגביט לשנייה, תדר נייקוויסט שהוא באזור 5 ג'יגביט, אני כבר נמצא פה בהנחתה במקרה הספציפי הזה של סדר גודל של 20 dB. 20 dB זה אומר שאם העברתם וולט, אתם מקבלים בצד השני, בתדר הספציפי הזה, סיגנל שהוא עשירית מזה. בנוסף, אם זו הייתה הנחתה נטו לפי תדר, כמו מעגל ארסי, הייתם מקבלים איזשהו קו חלק, אבל אתם רואים שיש פה את כל הרעידות האלה. אז האדום זה ערוץ טוב, כי אתם רואים שהוא די חלק. הכחול הוא כבר ערוץ הרבה יותר בעייתי, יש לו כל מיני החזרים. כתוצאה מזה, בתדרים מסוימים, יש לה הנחתות יותר גדולות. אז מה שמעבר לנייקוויסט לא אכפת לנו, מה שקורה לפני נייקוויסט מאוד מפריע לנו. כן. זה סימולציה של ערוץ, זה ממש הקלטה שעשיתם עם צבא. זה ערוץ אמיתי, ערוצים אמיתיים. אני אראה את זה בסימולציות, אנחנו חייבים לבדוק את זה לערוצים האמיתיים. הערוצים, כל ערוץ יש לו את הבעיות שלו וצריך להיות מסוגלים לתת תשובה לכולם. אז השקף הזה מראה איך הערוצים נראים כפונקציה של התדר. זה בקפלין, כן, שניים בקפלינים. אותם ערוצים, אם אני רוצה לראות איך הם נראים בציר הזמן, אז הם נראים ככה. מה שאני מראה פה זה פולס רספונס. אני לוקח בצד המשדר ומשדר פולס אחד, רוחב הפולס זה רוחב של ביט אחד. הפולס עצמו, אם אתם רואים, זה קווים המקווקווים. כיוון שהערוץ משמש כלואו פס פילטר, אז קודם כל יש לי עלייה שהיא איטית, אחרי שהוא מגיע לאיזושהי רמה, הוא יורד גם כן בצורה איטית, ופה אתם רואים, בגלל החזרים מתחילים כל מיני נדנודים. הערוץ השני הוא אותו דבר, הנדנודים שלו הם יותר חלשים, הוא יותר חלק, אבל אתם רואים למשל שהלייטנסי הוא שונה. אבל זה גם לא כל כך, הלייטנסי לא כל כך אכפת לי. מה שעוד אפשר לראות זה אחרי שעובר איזשהו פרק זמן משידור הפולס הזה, פתאום יש לי החזרים אחרי איזשהו פרק זמן ארוך. למה נוצרים ההחזרים האלה? זה פשוט הגל יצא מהמשדר, נסע בדרך, עד שהגיע לקונקטור והתחיל לחזור אחורה. הזמן שהולך קדימה ואחורה זה בדיוק הדיליים שאתם רואים כאן. כאן והדבר הזה. זה אנחנו צריכים להתגבר על הבעיות האלה. שאלה מצוינת, אבל התשובה היא, תראה, פה שידרנו פולס.
אוקיי? הוא הגיע ברמה הזאת. עכשיו, אני דוגם את הסיגנל פעם בביט. זה נקרא UI, Unit Interval. אז עכשיו, הסיגנל שאני מקבל בעצם יהיה סכום של הדאטה שהיה לך של הסיגנל שרצית. אם אני מסכם את כל ההחזרים שיש לי כאן מנקודות הדגימה, בערוצים קשים הם פתאום יכולים להיות יותר גבוהים מזה. אני אגיד יותר מזה, בערוצים לא טובים, אם אתה לא עושה שום דבר, ההחזרים מסביב יכולים להיות פי 5, פי 6 מהסיגנל עצמו. הוא סוגר את העין. כן, כן. אבל בשביל לקבל, פשוט לקבל קצת תחושה בערוץ לא טוב, אתה יכול לקבל החזרים שהם פי 5 או פי 6 מהסיגנל ששידרת. ועכשיו כל החוכמה זה באמת לסלק את כל ההפרעות ולשחזר את זה כמה שאפשר. אוקיי? איך זה בא לידי ביטוי כשאני מעביר דאטה עצמו? קודם ראינו רק פולס רספונס, אבל זה דוגמה לדאטה. הכחול זה דאטה שאני משדר. אז אתה יכול לראות את הכחול, זה יצא מהמשדר. הסיגנל האדום זה הסיגנל שמגיע לרסיבר, ואני אומר, הערוץ הזה זה לא ערוץ קשה. אוקיי? אז אתם רואים את הפולס הגבוה הזה שהיה לו אמפליטודה של 1, כשהוא מגיע לכאן, קודם כל יש לו את הדיליי שדיברנו, אבל פה כבר האמפליטודה של אותו, הוא כבר נהיה מאוד קטנצ'יק. אם פה היה מ-1 למינוס 1, שהפיק טו פיק הוא 2, אז כאן הוא, נדע מה, 180 מילי וולט, פי 10 יותר נמוך. עכשיו תראו, קורה עוד דבר מעניין. שימו לב שהפיק הולך ויורד כל הזמן. בנקודה הזאת, הפיק כבר נמצא, במקרה הזה, ממש על קו האפס. אבל קו האפס זה אותו קו שאני מחליט האם הוא 1 או מינוס 1. זאת אומרת שפה יש לי שגיאה כבר. ואת זה אני בא לתקן. הסיגנל האפור, שאולי טיפה יותר קשה לראות אותו, זה הסיגנל אחרי תיקון שהוא עבר והוא יהיה בכניסה לרסיבר. הפעם אנחנו רואים שהשגיאה הזאת שיש כאן היא מתוקנת, כאן האפור עלה למעלה. אז זה חלק מהתיקון שאני עושה. אני אראה דיאגרמת בלוקים ואני אסביר. אוקיי? אז הנה דיאגרמת בלוקים למקלט טיפיקלי כזה. המקלט הזה הוא מקלט מאוד עקרוני, או לא רק מקלט, זה מקלט עם משדר ביחד. אז זה הצד של המשדר, יש לי כאן איזשהו מחשב נניח לצורך העניין, והוא רוצה לשלוח את הדאטה, הוא לוקח את הדאטה שלו, ועושה לו כל מיני קודים. למשל, הוא לוקח את הקודים האלה וממיר אותם, מוסיף להם ביטים שבצד השני אפשר יהיה לסנכרן אותם, ודברים נוספים. למשל, אנחנו בצד השני צריכים לשחזר את השעון. כדי לשחזר את השעון, אני צריך להבטיח שבצד של המקלט יהיו לי מספיק שינויים בין 0 ל-1. עכשיו, מה קורה? מישהו שילח קובץ שכולו אפסים. אז אני, בצד השני, אני לא אקבל שום דבר. אז יש לו בלוק שנקרא סקרמבלר. הוא לוקח את הביטים האלה ובעצם הופך אותם לפסודו-רנדום, ואז אתה מבטיח שאתה מקבל מספיק שינויים, וזה זורם פה. כל זה נעשה בצד הדיגיטלי. הצד הדיגיטלי מוצא איזושהי מלאם מקבילה, תלוי בתכנון, וזה יוצא עם ביטים בודדים. אני בונה איזשהו איקולייזר, שתפקיד של האיקולייזר זה להוות את הסיגנל בצורה כזאת שיבוא בערוץ יותר טוב, משדר אותו, מעביר אותו בערוץ. בצד של המקלט אני בונה איקולייזר נוסף, עכשיו הסיגנל הגיינה כבר די מקולקל, האיקולייזר הזה מנסה לתקן אותו, בעצם האיקולייזר הזה והאיקולייזר הזה ביחד, המטרה שלהם זה להבטיח שהוא יגיע כמה שיותר נקי, הוא גם מונחת, אז אני גם מגביר אותו, אבל שני אלה לא מספיקים. ואז אני צריך מגיע לאיקולייזר נוסף שהוא לא לינארי, שנקרא DFE, זה Decision Feedback Equalizer, אני מוסיף אותו לסיגנל שהגיע מכאן, ופה אני נכנס לסלייסר. זה בעצם היחידה שמחליטה אם זה 1 או 0. אני שם סף 0, אם הוא מעל הוא 1, הוא מתחת הוא מינוס 1. היציאה שלו הולכת במקביל ל-CDR, שהתפקיד שלו זה לשחזר את השעון, והיציאה שלו גם חוזרת לאותו DFE. אוקיי? ומפה כמובן הביטים יוצאים החוצה, את הסקרמבלר שעשינו קודם, נעשה את התהליך ההפוך וכל הדברים האלה ביחד. הרי זה כה פשוט, אבל הבעיה הגדולה שהמקלט הזה צריך כל הזמן לכוון אותו, צריך לעשות לו טיונינג. האיקולייזר הזה צריך לכוון אותו, האיקולייזר הזה צריך לכוון אותו, האיקבר הזה צריך לכוון אותו, ה-DFE הזה צריך לכוון אותו, וה-CDR צריך לנהל.
לא, אז יש פה שני דברים. קודם כל, ישנו כיוונון פר ערוץ. אבל צריך לזכור שכשאני מחבר, אני לא יודע מה יהיה הערוץ שלי. ואני אדבר יותר מזה, אם אני נכנס לבקפלן, כמו שראיתי קודם, נניח שבבקפלן יש כמה קונקטורים, כל קונקטור זה ערוץ אחר לגמרי. אחד קצר יותר, אחד ארוך יותר, אחד העבירו את הפסים ב-PCB במשטח התחתון, אחד באמצעי, כל ערוץ זה סיפור אחר לגמרי. ובנוסף לזה, אחרי שכבר התכנסת והכל עובד יפה, המערכת מתחילה להתחמם, להתקרר, גם הפרמטרים של המערכת משתנים פה. כן. כן, גם על זה אני צריך להתגבר. זה חלק מהתקציב של הרעש. עכשיו, אני צריך להגיד פה עוד דבר אחד. הקצבים האלה שאנחנו מדברים, 10 ג'יגביט פר סקנד, הם מאוד גבוהים, וגם לטכנולוגיות הכי חדשות, 14 ננומטר ו-10 ננומטר, המעגלים האלה הם state of the art. ארי יושב פה בצוות אצלנו, הוא מתכנן אנלוגי, יספר לכם כמה קש הוא אוכל וכמה לילות הוא הפסיד בגלל זה, אז הרבה לילות. וחלק מהבעיות פה, חוץ מזה שזה state of the art ונמצאים ממש על הקצה, יש בעיות נוספות שהן מאוד משמעותיות. בעיה אחת, שבטכנולוגיות המתקדמות, 14 ננומטר ו-10 ננומטר, כשמייצרים את הצ'יפים, יש הבדלים גדולים בין צ'יפ לצ'יפ. כלומר, אם בצ'יפ אחד בנית מגבר ונניח בסטינג מסוים היה לו הגבר 5, בצ'יפ אחר, עבור אותו סטינג, ההגבר יהיה 7, ובאחד אחר, ההגבר יהיה 3. באחד יש לו אורך הפסרת של 5 ג'יגה הרץ, ובצ'יפ אחר הוא יהיה 7 ג'יגה הרץ. וזה אל הבדלים עצומים, וכיוון שאנחנו עובדים ממש על הקצה, הדברים האלה הם מאוד משמעותיים אצלנו, וזה כמובן משפיע באופן חזק מאוד על כל הכיוונון של הערוץ. בנוסף לזה, כל שינוי הכי קטן בטמפרטורה יכול לסחוף את זה. תלוי בצ'יפים, אבל אני לא אגיד אם זה מספר אמיתי או לא, אבל סתם לצורך העניין, נניח מגבר מסוים ש... בטמפרטורה X יש לו הגבר 5, הוא עובר לטמפרטורה Y, ההגבר שלו יכול להשתנות ל-7. אז המערכת צריכה לחיות כל הזמן, ובעצם באופן שוטף ורציף כל הזמן לעדכן את הפרמטרים של כל הדברים האלה. אוקיי? אוקיי, אז מה יהיו האתגרים שלנו? הראשון, קודם כל, למערכת עצמה, אנחנו רוצים להעביר דאטה בקצב מאוד גבוה. המערכת מאוד תלויה באנלוג, בגלל הדברים הרגע שאני הסברתי, וזה כשעובדים באמת בטכנולוגיות ממש החדשות והאחרונות. יש לנו שינויים מאוד מאוד גדולים, מה שנקרא שינוי PVT, זה Process, Voltage ו-Temperature, אם אתם משנים את המתח, אולי באחוז או בשני אחוז, יש לזה השפעה מאוד משמעותית על הביצועים. מה גם שצריך לזכור שבטכנולוגיות חדשות מתחי עבודה כבר יורדים. וכשמתח עבודה יורד, הוא אומר שהסיגנל יורד ויחס אות לרעש כבר מתחיל להיות מאוד בעייתי. תזכרו גם שלמערכות ברוחב סרט גבוה, ורוחב סרט גבוה זה אומר הרבה רעש. אז בקיצור, האתגר פה הוא באמת אתגר מאוד גדול. ועוד דבר מאוד משמעותי זה שיש לנו וריאציה ענקית בערוצים. יכולים להיות ערוץ שמצד אחד הוא מאוד קצר, וזה מצוין, מה יותר טוב מערוץ קצר, אבל ערוץ קצר למשל, אין לו כמעט הנחתה, אבל כל הפרעה קטנה יוצרת רינגים מאוד גדולים. אז גם על זה צריך להתגבר. מצד שני יש ערוץ ארוך, יש לו הנחתה מאוד גדולה, אבל אז רינגים שלו יותר קטנים, ויש עוד הרבה וריאציות של כל הדברים האלה ביחד. התוצאה היא שצריך לעשות אדפטציות, ובנוסף לזה, אולי לפני כן, צריך גם לעשות קליברציה. הקליברציה נובעת מהעובדה שכל צ'יפ הוא מתנהג אחרת, אז יש דברים שצריך לעשות להם כיול בהתחלה. למשל, אופסט. מדליקים את המערכת, צ'יפ אחד יש אופסט 10 מיליוולט, צ'יפ אחר יש לו אופסט של, לא יודע, מינוס 30 מיליוולט. ההבדל בין 10 למינוס 30 הוא עצום. זה יכול להיות לפעמים 40%, 50% מכל טווח הסיגנלים. אז כל הדברים האלה צריכים קליברציות, ואולי קליברציות מתמשכות כל הזמן, continuous כאלה, ואותו דבר, אדפטציות. אז איך אנחנו בודקים ומה אנחנו דורשים ממערכת כזאת? הדבר הראשון, אנחנו דורשים סימולציית מערכתית טובה. אנחנו עשינו
הראיתי פה דיאגרמת בלוקים, הדיאגרמת בלוקים נראית מאוד פשוטה, ואני אומר, אוקיי, נשים איקולייזר, נשים מגבר. אבל המגבר, שאנחנו יודעים לתת את הספק של המגבר הזה, כשמקבלים מגבר בחזרה בדרישות שיש כאן, המגבר הוא לגמרי לא אידיאלי. נכנסים בו כל מיני אלמנטים שמפריעים לנו. למשל, יש לו בעיות של אי-לינאריות, למשל יש לו בעיות של רוחב סרט, למשל יש לו בעיות של אופסט. יש כל מיני סוגי בעיות כאלה. כשאנחנו מתכננים את האלגוריתמים, ההנחה שלנו שכל הבעיות האלה לא קיימות, אבל בפועל הן קיימות, והן כבר מתחילות להיות משמעותיות, אז הדבר הראשון שצריך לעשות זה לקחת את כל הבעיות של המודלים, של הדברים האמיתיים, ולהכניס אותם חזרה לסימולציה כדי להבטיח שלמרות כל הבעיות האלה, עדיין המערכת שלנו נותנת את הביצועים הנדרשים. אגב, בהרצאה הקודמת הוא דיבר על 6 שגיאות מ-8,000, אנחנו מדברים על שגיאה אחת מ-10 בחזקת 12. הבדל קטן כזה. אז כמו שאמר, אנחנו צריכים לסמלץ ולעשות אימולציה ל-real life ול-real circuit. זאת אומרת, לקחת בחשבון את כל הבעיות האלה, גם במעגלים, גם בערוצים. הסימולציות אנחנו מחלקים לשני מצבים, יש מצב אחד שהוא אינטראקטיב, וזה כשאנחנו מקבלים ערוץ חדש או איזשהו אלגוריתם חדש, אנחנו רוצים להריץ, להיות מסוגלים להריץ זמן קצר, לראות גם איך המערכת מתפתחת לאורך הזמן. סימולציות פה הן יכולות לקחת שעות, כל סימולציה יכולה לקחת שעות, למרות שזה כבר מטלאב וסימולינק, וזה בהיי לבל, עדיין זה לוקח שעות, ואתה לא היית רוצה לגלות אחרי 5 שעות שהמערכת כבר ב10 שניות הראשונות כבר התבדרה. אז אנחנו צריכים מאוד שבו אנחנו יכולים בצורה אינטראקטיבית להריץ אותו, לראות מה קורה, לעשות אולי תיקונים תוך כדי ריצה, או להתחיל ריצה מחדש, או דברים מהסוג הזה. מצד שני, אנחנו רוצים לעשות רגרסיה על כל השונות השונות, זאת אומרת, על PVT'ים שונים, על ערוצים שונים. בסך הכל, אנחנו צריכים רגרסיה מכילה אלפי ריצות. היו רגרסיות שעשיתי, היו כמעט 4,000 ריצות שהיו צריכות לרוץ בו זמנית. כל ריצה לוקחת 5-6 שעות ותעשו את החשבון לבד מה זה אומר. הזמן ריצה, כמו שאמרנו, צריך להאיץ אותו. במטלאב, הזמני ריצה עם סדר גודל של כמה שעות, 5-6 שעות. אם הייתי להריץ את זה בספייס, לדעתי זה היה לוקח שנה. זמן ריצה נטו, זה זמנים שהם לא סבירים. ודבר אחרון, אחרי שרצתי את זה, אני חייב לעשות אנליזה. עכשיו, למה אני חייב לעשות אנליזה? כי תחשבו על זה שאם אני צריך ביט ארור רייט של 10 בחזקת 12, אם אני אקח מערכת אמיתית ואני רוצה לחכות 10 בחזקת 12 ואני מעביר 10 ג'יגה ביט, אני צריך לחכות 300 שניות. אבל סימולציה לא רצה ב-10 ג'יגה ביט, היא רצה ב... אני יודע מה... עשרות קילו הרצים, מאות קילו הרצים. אז אם אני רוצה לחכות 10 בחזקת 12, אני צריך לחכות ימים ושבועות. את זה אני לא יכול לעשות. אז אחרי מה שאנחנו עושים, מריצים את זה זמנים קצרים יותר, נותנים למערכת להתכנס. ברגע שהמערכת מתכנסת, אנחנו מודדים את הסיגנלים, ומתוך הסיגנלים מעריכים מה יהיו הביצועים אם המערכת תרוץ במשך אותו פרק זמן שאנחנו רוצים. כל החישובים האלה והדברים האלה נקראים פוסט-פרוססינג. וכל הדברים האלה צריך לעשות אותם מיד אחרי הריצה. למה מריצים את המערכת בצורה מקבילית וכמה סנאריו במקביל לצורך העניין? ברגרסיה אנחנו מריצים, כל רגרסיה רצה בנפרד. אז אם יש לי 4,000, אני רץ 4,000 סימולציות במקביל. אבל אני לא יכול לקחת סימולציה אחת ולחלק אותה. זה בלתי אפשרי. זאת אומרת, Verilog, שאתה אומר, יש לי בלוק כזה ויש לי בלוק כזה, שניהם עובדים במקביל ואולי אין קשר ביניהם, או שיש קשר פעם בכמה זמן, אני יכול לחשב כל אחד בנפרד. פה הדברים תלויים אחד בשני. אתה לא יכול לקחת פילטר, לואו פס פילטר, ולהגיד, אתה תרוץ מיקרו שנייה, אתה תרוץ מיקרו שנייה אחריה, אתה מיקרו שנייה אחריה. אוקיי, איך אנחנו מכינים סימולציה? או איך מכינים מודל כזה? הדבר הראשון שאנחנו עושים, אנחנו בונים את המודלים. אם זה סימולינק, אנחנו בונים, מתחילים בזה שעושים טרנסמיטר, ערוץ ורסיבר. הראיתי דיאגרמת בלוקים, אז בהתחלת הפרויקט לוקחים את הדיאגרמת בלוקים הזאת ופחות או יותר כמו שהיא בונים אותה פנימה. עכשיו מתחילים לשכלל את זה. הדבר הראשון זה הערוץ. הערוץ, אנחנו רוצים לבדוק ערוצים אמיתיים. אז מה שאנחנו עושים, לוקחים ערוצים אמיתיים, מודדים אותם. הדרך למדוד ערוצים כאלה זה באמצעות S פרמטרים. ולוקחים את ה-S פרמטרים וממירים אותם
למערכת שהיא מתנהגת בציר הזמן. והערוץ שמופיע לנו בסימולציה זה ערוץ שמתנהג בציר הזמן. יש לו את ה-latency, יש לו את ההנחתות, יש לו את כל הדברים הרלוונטיים. הרסיבר מתחילים בהתחלה עם בלוק של equalizer שהוא אידיאלי, ואחרי זה מגבר שהוא אידיאלי, וסלייסר שהוא אידיאלי, ומתחילים לפתח באמצעות הדברים האלה את האלגוריתמים הראשונים. ברגע שמקבלים אלגוריתמים ראשונים שעובדים, מתחילים להוסיף כל מיני הפרעות שאנחנו יודעים בוודאות שיהיה. למשל, אני יודע להגיד מלכתחילה שרוחב סרט של ערוץ כזה לא יעבור את ה-10 ג'יגה הרץ. אז דבר ראשון שאני עושה, אני מגביל אותו ל-10 ג'יגה הרץ. אחרי שעשיתי את זה וקיבלתי תוצאות פחות או יותר, ראיתי איפה הם חיות, אני מתוך זה מוציא ספקים לאנשי האנלוג. עכשיו אנשי האנלוג מתחילים לעבוד, והם מתחילים לטפטף לנו בחזרה מודלים. ואני לוקח את המודלים שהם נתנו לנו, ומכניס את כל ההפרעות האלה חזרה לסימולינק, ותכף אני אראה דוגמה. איזה דברים אני מקבל חזרה מאנשי האנלוג? למשל, רוחבי סרט. אני יודע שיש בעיה. עכשיו, כשאנחנו מדברים על רוחב סרט, גם מאוד פשוט, מה הבעיה? לוקחים סיגנל, מסתכלים איפה המינוס 3 dB, ובזה נגמר הסיפור. אז מתברר שזה רחוק מלהיות, שזה רחוק מאוד מהמציאות. המציאות היא שבקצבים האלה, אם אני מסתכל על תגובת התדר, היא בכלל לא חלקה, היא יכולה להתנדנד וליצור נוטשים והרבה מאוד בעיות. אז כשאני מקבל חזרה, מה שקראתי פה בנדוויץ', אני מקבל בעצם אינפורמציה בציר התדר, מה קורה בכל תדר ותדר, ומתוך זה אני משחזר, יוצר חזרה פונקציות תמסורת שאני מכניס אותם למערכת שלי. כל מיני בעיות של אי-לינאריות, למיניהם, אופסטים, רעשים. אמרנו, ברוחבי סרט כאלה יש רעשים שכבר מתחילים לשחק תפקיד. כל הדברים האלה, כל הפרמטרים האלה, זה פרמטרים שמוצאים אותם מתוך ספייס. מרצים ספייס ומודדים ומחזרים את כל הדברים האלה. אז בואו נדבר על רוחב סרט, למשל, אני מבקש מהדיזיינרים שיוציאו לי טבלה, תדר מול אמפליטודה ופאזה למשל. ואז יש לי סקריפט שלוקח את זה ויודע לתרגם את זה לפונקציה תמסורת. יש סקריפטים של מטלאב שיודעים לעשות את זה. אי-ליניאריות למשל, אז אני מחליט שאי-ליניאריות אני ממודל אותה באמצעות פולינום, אז יש עוד פעם פונקציות שיודעות לקחת טבלה של מתח כניסה מול מתח יציאה ולייצר את הפולינום הרלוונטי. לא, יש סקריפטים. פעם אחת אחרי שאתה מסכם על פורמט קבוע שעובר בין האנלוג לבין מטלאב, אתה קיבלת את הקבצים, אתה מריץ סקריפטים על זה. אני רק אגיד שצריך להסתכל עליהם טוב טוב בעיניים, כי לפעמים מוצאים דברים מוזרים שם. אז זה עבודה מאוד רגישה, אבל היא לוקחת זמן. זה לא צריך של ספק. לא, יש סימולציה שהיא קצת אחרת, שהיא יותר לכיוון בדיקת מערכתית באזור של מיקס סיגנל, ושם בונים מודל ביוורלי של האנלוג, אבל הוא מאוד לא מדויק. אם אתה תיקח אותו ותסתמך עליו בשביל מערכת, אתה תיקשל. המטרה של המטלה במקרה הזה היא בראש ובראשונה להבטיח שהספקים שנתת לאנלוג ומה שהאנלוג הוציאו, זה יאפשר לך להגיע לביצועים. זה מאוד משמעותי. יש לזה, יש עוד חלק שאני לא דיברתי עליו פה, אבל המודל פה מכיל חלק אנלוגי, חלק דיגיטלי. גם את הדיגיטלי אנחנו יודעים לקחת מהמודל שיש פה ולהשוות אותו מול ה-RTL שכתבנו. RTL הוא ידנית ועושים את הכתיבה ביניהם. אוקיי, איך אנחנו ממדלים? אז דיברנו על זה שיש לנו שני עמודים, יש לנו למען האמת מוד שלישי. המוד הראשון זה מוד אינטראקטיבי, מריצים, הוא מיועד בעיקר לדיבאגינג, אבל הוא מאוד איטי. מוד השני זה מוד של רגרסיה, במוד הזה יש לנו כבר מודל שהוא די יציב, אנחנו מקמפלים אותו, מקמפלים את הסימולינק, יוצרים מזה אקסקיוטיבל, ואנחנו מצלים חוות של סרברים ומריצים הרבה מאוד. יש לנו, מעבר לזה, עוד מעט נראה לכם, יש לנו גוי שבו אנחנו יכולים לבחור כל מיני פרמטרים ודברים שאנחנו רוצים לסמלץ, והוא משחרר את כל הריצות לחוות הסרברים. החוות, הסרברים רצים במקביל, כל התוצאות בסוף מסתכמות
בדיסק באיזשהו מבנה נתונים, אנחנו בונים, יש לנו סביבת פוסט סימוליישן שיודעת ללכת למבנה הנתונים האלה, לקחת לכל סימולציה וסימולציה את התוצאות שלה, לאבד אותם, ולהוציא לנו בסוף טבלאות עם פרמטרים שמעניינים אותנו, כמו בר, כמו, למשל, אני רוצה לדעת אם חלק מהמקדמים שלי, או נניח אני קבעתי הגברים מסוימים, אני רוצה לדעת אם חלק מהגברים נמצאים ברוויה או לא. זה ייתן לי קצת אינדיקציה עד כמה המערכת היא גבולית או לא גבולית, את כל הדברים האלה. יש מוד שלישי, זה מוד שבו אנחנו עובדים מול לקוחות. עכשיו, כשאתה עובד מול לקוח, צד אחד אתה רוצה לתמוך בו ולתת לו אפשרות לבדוק את הערוצים שלו, אם הערוצים שלו בסדר או לא. מצד שני, אני לא רוצה לשחרר את המודל שלי החוצה, כי אם אני אשחרר את המודל שלי, זה בעצם את כל הידע והעבודה שעשינו, הכל אני משחרר ללקוח שלי. ולכן יש לנו עוד מוד שבו אנחנו מקמפלים לא רק את סימולינק, אלא אנחנו מקמפלים גם סביבת מטלאב מסביב שתאפשר לו להריץ את הסימולינק, ובסביבה הזאת הוא לא יכול לראות את המודל, הכל מקומפל והוא לא רואה מה יש בפנים. הדבר היחידי שהוא יכול לשנות שם זה כמה פרמטרים שהם חשובים לו. למשל, הוא יכול להכניס אינפורמציה של הערוץ. הוא יבוא עם S פרמטרים שלו, אנחנו אומרים לו, תכניס, תן את הקובץ S פרמטרים שלך, סביבת המטלאב שלנו לוקחת את ה-S פרמטרים שלו, מתרגמת אותם לאינפורמציית הערוץ, הוא יכול להכניס אינפורמציה על PVT, ויש כל מיני פרוטוקולים, הוא יכול להכניס אינפורמציה באיזה פרוטוקול הוא עובד, ועם זה הוא משחרר לריצה. זה בעצם שלושת מודי עבודה שאנחנו עובדים. איך תכלס מריצים את זה? אז אמרנו, קודם כל, מכינים את כל הפרמטרים, כאשר בוחרים איזה ערוץ, איזה PVT, מריצים את הסימולציה ועושים אחר כך את כל האנליזות למיניהם, אנליזות שכבר דיברנו עליהן. הנה דוגמה למה אנחנו עושים עם כל הדברים הלא אידיאליים, לקחתי דוגמה ל-VGA, מה שאתם יכולים לראות, רואים? כן. כן, כן. אז לדוגמה, אנחנו יכולים לראות, יש לנו אופסט בכניסה, אחרי זה אנחנו מכניסים את ההגבר, פשוט שמים מכפל רגיל, אי-לינאריות מכניסים אחר כך, אם אנחנו רוצים סטיורציה, הרי יש לו מוגבל בספקים, אפשר להוסיף פה סטיורציה, והדבר האחרון, אנחנו מגבילים לו את רוחב הסרט. עכשיו, זו דוגמה אחת, אפשר לעשות מודל למגבר הזה בהרבה מאוד דרכים שונות, כל דבר תלוי בתוצאות של הספייס. אם התוצאות של הספייס הן יותר מורכבות, אז המודל הזה ישתנה כדי שהוא ידמה את המציאות כפי שאנחנו צריכים אותה. זה משתנה גם מאפליקציה לאפליקציה. באפליקציה שלנו יש דברים מסוימים שאנחנו רגישים. למשל, ליניאריות זה דבר שהוא מאוד משמעותי אצלנו, אז הוא ממודל פה. אם יש לכם אפליקציה שליניאריות היא לא כל כך חשובה, אז פשוט אל תכניסו אותה, לא צריך אותה. הנה הגוי שבו אנחנו משתמשים בשביל להריץ. למה זה פה לא ככה? אוקיי. אז יש לנו ככה. בצד שמאל, אנחנו בוחרים איזה ערוצים אנחנו רוצים להריץ. יש לנו כאן רשימה. כל פעם שאנחנו מוסיפים ערוצים, הם מופיעים פה. אני יכול לבחור ערוץ אחד או כמה ערוצים שאני רוצה. אני יכול לבחור פה PVT. עכשיו, PVT... המשמעות שלו זה שלכל, אני אזכיר, PVT זה Process, Voltage ו-Temperature Change. אני יכול ליצור לעצמי כמה תסריטים שאני רוצה. אני יכול להחליט, למשל, יש Process שהוא מהיר, שהמעגלים עובדים מהר, פעם עם טמפרטורה נמוכה, פעם עם טמפרטורה גבוהה, פעם Process CT, פעם Process שהוא טיפיקל, פעם Process עם מתח גבוה, פעם עם מתח נמוך. בסך הכל יש עשרות PVT'ים שאנשי ספייס עובדים איתם, אנחנו ניסינו להצטמצם, לקחת מקרים קיצוניים יותר, כי אחרת מספר הסימולציות פה יעלה בצורה אקספוננציאלית. אז אלה ה-PVT'ים. אנחנו, זה עובד ככה, אנשי ספייס, בודקים את המגברים שלהם בדרך כלל בשורה של פרמטרים, או בוא נגיד באוסף קומבינציות של PVT ידועים, שהם מכסים מספיק טוב את כל הווריאציות שצ'יפים יכולים להיות. מתוכם הם מגיעים למסקנה כמה קורנרים, ככה זה נקרא, כמה קורנרים הם משמעותיים. אוקיי? אנחנו לוקחים את הקורנרים האלה, ולכל קורנר אנחנו מקבלים את כל הסטים
של של הבלוקים השונים. למשל, אם אתה מדבר על צ'יפ איטי, מתח גבוה וטמפרטורה נמוכה, אז אני מקבל עבורו את כל הפרמטרים הרלוונטיים של המגבר. אם אתה מדבר על משהו אחר, אתה מקבל, לכל קורנר כזה יש לי סטים שלהם של כל הבלוקים מיניהם. נכון. ואחרי זה יש לי כאן בחירה שבו אני בוחר איזה פרמטרים אני רוצה להריץ. לפעמים פרמטרים שאני רוצה להריץ הם פרמטרים שקשורים לדיבאגינג. סתם, אני רוצה, יש לי כאן מערכת שמתכנסת, אני רוצה לקבוע את קצב ההתכנסות. האם המערכת תתכנס מהר מדי, זה תתכנס טוב או תתכנס לא טוב. אז אני כאן יכול לבחור איזה סטים של פרמטרים אני רוצה להריץ. עכשיו תיקחו את המכפלה של מספר הערוצים כפול מספר הקורנרים שבדקתי כפול מספר הפרמטרים. עכשיו החלון הזה הוא בעצם בדרך כלל מייצג איזשהו קובץ מטלאב שבו אני מכניס שורה של פרמטרים. אני למשל יכול להחליט שאני רוצה לבדוק את המערכת ב, לא יודע, 10 הגבירים שונים. אז הקובץ הזה מציין בעצם 10 הגבירים. אז יש לי 10 הגבירים כפול 7 PVT כפול 10 ערוצים, תכפילו את זה, זה יוצא, לא יודע, 7,000 ריצות. מה שאני עושה, בבלוקים פה למטה, אני מכניס עוד כל מיני פרמטרים נוספים שקשורים. למשל פה, אני צריך להכניס כמה פרמטרים יש לי בכל קובץ כזה שאני מכניס, והתוצאה היא שהמערכת בסוף מריצה לי את כל הסימולציות. פה אני רואה, כאן כרגע לא רואים את זה, אבל פה אני יכול לראות, היא מראה לי את מצב ההתקדמות. היא אומרת לי על איזה ערוץ אני נמצא, על איזה PVT ועל איזה תנאי התחלה אני נמצא. אני יכול לבחור, אם אני עובד בצורה אינטראקטיבית, אני יכול להגיד לו לרוץ על המכונה עצמה שאני עובד. אם אני רץ ברגרסיה, אז אני רוצה שישלח את זה לחוות סרברים, אז אני מסמן במקום הזה. אני יכול לתת שמות לטסטים האלה. נותן את השמות לטסטים, אחר כך אני יכול לזהות אותם בחזרה. ודבר אחרון, זה עניין של קומפילציה. ישנם מצבים שאני לא צריך לקמפל את המודל, אלא קימפלתי אותו פעם אחת ורק להריץ אותו. ישנם מצבים שאני כן רוצה לקמפל את המודל מחדש, כי שיניתי איזשהו פרמטר. חלק מהפרמטרים אני יכול לשנות אותם בלי לקמפל, יש פרמטרים מסוימים שחייבים לקמפל מחדש. אז אני יכול לבחור דרך הסיפור הזה, ובסיכומו של דבר אני מריץ את זה. אנחנו כתבנו, כן. זה גוי שמבוסס על מטלאב, אבל אנחנו כתבנו, כן. אוקיי, ואלה דוגמה לתוצאות שאנחנו מריצים. החלק השמאלי הוא מראה את הביצועים של המקלט עבור אותה ריצה ספציפית. יש לנו כאן את העין. אני לא יודע, אתם כולם מכירים פה את העין, יודעים מה זה או שיודעים מה זה עין? אז יש לנו פה את העין, יכולים לראות פה את הפתיחה שלה. מעניין אותנו לדעת מה הפתיחה שלה בגובה, זה מציין את הפתיחה שלה בגובה בצד ימין. מעניין אותנו לראות את הרוחב של העין הזאת, זה נותן לנו בעצם אינדיקציה כמה היא רגישה לג'יטר ולהפרעות נוספות. ופה אני יכול לקבל בעצם את ההסתברות לפתיחה פה. וזה בעצם איזשהו פרמטר אחרון שלוקח גם את זה וגם את זה, וזה בעצם תוצאה של שני לביחד, ובסוף נותן לנו איזשהו מספר שמתייחס לבר עבור פרמטרים נוספים. פה אני מקבל את תגובת הפולס שלי שהכנסתי בהתחלה. אני יכול לראות איך נראה הפולס בלי שעשיתי שום דבר, זה היה אדום. הכחול אומר איזה תיקונים עשיתי לו באמצעות ה-DFE, והנקודות האלה, זה התוצאה הסופית. כאשר המצב האידיאלי זה שכאן יש לי נקודה אחת גבוהה וכל שאר הנקודות האחרות הן באפס. בעצם הנקודה הזאת זה השאריות של ה-ISI או השאריות של הפרעות שנשארו לי אחרי שאני ניקיתי את המערכת. כאן לדוגמה אתם יכולים לראות, פה עשיתי ניקוי לא רע. אתם אומרים, היה לי הפרעה די גדולה, היא הגיעה לכאן וניקיתי אותה לא לגמרי, אבל עד לנקודה הזאת, והתוצאה היא שנשארו פה שתי דגימות שהן בגובה די נמוך. אוקיי? מפה למשל אני יכול לגזור פרמטרים, כשאני עושה את התיקון הזה במשוב, יש לו בקרה דיגיטלית, אני יכול למשל להחליט איזה רזולוציה אני רוצה, האם אני צריך רזולוציה של 5 מיליוולט, 10 מיליוולט, 2 מיליוולט, כל אחד מהפרמטרים האלה יש להם השפעה עצומה על האנלוג. עוד פעם?
הופה, רגע, איך אני חוזר אחורה? זה אמור לחזור אחורה. כן. כן, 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 כן. זה, אתה מדבר על זה, צד שמאל למעלה. זה? כן, זה מראה לך מה הרגישות שלך בציר המתח. כלומר, אם ניקית טוב, אתה באזור אפס לא צריך לקבל שום דבר. אז אתה, הגרף הזה אומר לך שאתה תקבל משהו אפס בהסתברות שכתובה פה. טוב, אם אני אצליח לקרוא את זה, לא מצליח לקרוא. 10 במינוס, לא יודע זה, 10 מינוס 40, קשה לי לראות מפה את המספר. כן? אם אתה רוצה לדעת, אז נניח בהסתברות של 10 מינוס 8, אתה תקבל את המרחק הזה מהאפס. האפס זה נקודת ההחלטה שלך. זה לא תלוי באיזה מקום אני דוגם. כן, אבל הוא לוקח בחשבון את המערכת עם ה-CDR עם הכל. במערכת הנתונה והדוגמת, עם היכולת של ה-CDR לדגום במקום הנכון, עם הרעשים, עם כל הדברים, זה מה שקורה. אתה צריך להיות במצב שאתה רחוק מהאפס, או נגיד אחרת. אני נניח שאני רוצה הסתברות של 10 בשגיאה אחת פעם ב-10 בחזקת 12, אז נניח שזה הקו של 10 בחזקת 12, הוא אומר לך, תראה, זה המרחק שלך במילי וולטי מקו האפס. זה צריך להיות גדול מהרעש שהוא פונקציה של קרוסטוק, והרגישות של הסלייסר, ורעשים של המערכת, ורעש טרמי, וכל הסיכום של כל הדברים האלה ביחד. בדיוק. זה NRZ, כן. אוקיי, okay. עכשיו, אם אני רוצה להסתכל איך המערכת מתנהגת, אמרנו שאני עובר פה תהליך של אדפטציה, אז אני, אחד הדברים שאני מסתכל זה גם לראות איך המערכת מתנהגת. אז אני יכול לראות למשל, זה מראה לי את ה-CDR, אז אני רואה שבהתחלה ה-CDR לא נעול, עד שברגע מסוים הוא ננעל. הקו הזה מציין את הפאזה של ה-CDR, והפאזה שלו צריכה להיות קבועה. ברגע שהוא ננעל, הוא לא אמור להשתנות, כי הטרנסמיטר משדר תמיד בתדר קבוע והוא לא זז, ככה גם ה-CDR אמור להנהל. אם... CDR, כן. זה למשל מראה לי איזשהו איקולייזר של המשדר, זה שהם סיגנלים אחרים פנימיים, זה למשל מראה לי את ה-DFE, זה מראה לי את ההגבר של ה-VGA, זה מראה לי את האיקולייזר בהתחלה, זה מראה לי עוד איזשהו משתנה בפנים. זאת אומרת, כשבהסתכלות הזאת, אני יכול כמה דברים ללמוד פה. למשל, קודם כל אני יכול לראות שהמערכת התכנסה כמו שצריך. דבר שני, אני יכול ללמוד פה, אולי לראות תוך כמה זמן היא התכנסה. דבר שלישי, אני יכול לראות אם המערכת שקטה או לא שקטה. אז יש פה שורה של דברים שאני יכול ללמוד מהם ולהבין איך המערכת מתכנסת. דבר אחרון, אחרי שהרצנו את כל הסימולציות, הרצתם 4,000 סימולציות, איך אתם יודעים להגיד אם המערכת טובה או לא טובה? זה... לא רוצה להיכנס לענייני ביג דאטה, אבל זה ביג דאטה. איך מסתכלים על 4,000 סימולציות? אז פה פיתחנו מעין מפות כאלה. למשל, זו דוגמה למפה שרצנו אותה בזמן דיבאגינג, שלקחה כל אחת מהסימולציות, ואם היא עברה, צבענו אותה בכחול, ואם היא נכשלה, צבענו אותה באדום. השאיפה שהכל יהיה כחול. אבל לא הכל כחול, אז אנחנו יודעים, למשל הערוץ הזה זה ערוץ של, של ערוצים ועוד כל מיני פרמטרים, ואותו דבר פרמטרים בכיוון הזה. אז מתוך המפה הזאת אני יכול ככה במבט מהיר להבין, קודם כל אם יש לי בעיה בערוץ מסוים, או אם יש לי בעיה בפיביטי מסוים, או אם יש לי בעיה בפרמטר אחר מסוים, אני יכול להבין את זה מאוד מהר. וכמובן מערכת שהיא טובה, אז היא כולה כחולה או מאוד קרובה לכחולה.